הותר לפרסום שמה של הנרצחת הלילה בצפון השומרון. אסתר הורגן, אם לשישה, שתי בנות וארבעה בנים, בת 52, תושבת היישוב טל מנשה. אמא אהבה את החיים, אהבה את הטבע, ותמיד חינכה אותנו לאהוב את הארץ. היא אהבה את האוויר, את הריחות, כל קרן שמש הוציאה אותה החוצה, ושמחת החיים פרצה ממנה. אמא דאגה לכולם, אהבה את כולם. אי אפשר היה לצאת מהבית בלי חיבוק שלה. היא הייתה סבתא מדהימה. גם את הנכדים היא תמיד הוציאה למרחבים. היא מאוד חסרה לכולנו. אמא אהבה את האזור ובחרה לגדל אותנו כאן. היא אהבה את הירוק מסביב ולספוג את הטבע שמקיף אותנו. אמא האמינה בשילוב של גוף ונפש, לצאת החוצה, לראות את הבריאה ולהרחיב את הנפש. במקום שהחיים נגדעו, אנחנו נצמיח שורשים. נוסיף חיים, נוסיף טיולים. אנחנו נבנה כאן פארק לזכרה. נמשיך ללכת בדרך שלה.